ערב טוב לכולם, אנחנו כאן בשידור של 929, סיכום של ספר דברים ושל כל חמשת חומשי התורה. ערב טוב, הרב בני. ערב טוב, גל. מה שלומך? תשמעי, אנחנו מחנוכה צועדים יום-יום, מסע קשה להחזיק מעמד את כל פרקי התורה, ואנחנו הראשונים. בעוד שלושה שבועות כל בית ישראל שמח בשמחת תורה, אנחנו שלושה שבועות לפני חוגגים את הסיום. הראשונים. נורא נורא מתרגש. אני נפרדת קצת בעצב, אני חייבת להודות. אוקיי. כן? מה לעשות? הערב נשמח לשמוע שאלות ומחשבות שלכם ששלחתם באמצעות הפייסבוק והווידאו, אז ומיד. שוב שלום, אנחנו כאן באולפן 929, ומחצית השעה הקרובה תוקדש ללומדים ולקהילה שלנו, לשאלות, למחשבות שלכם עם סיום ספר דברים. אז בואו ניגש ישר לשואל הראשון, גיל קופאץ', הנה השאלה. שלום, שמי גיל קופאץ', אני חובב תנ"ך מגבעתיים, ורציתי לשאול בנוגע לספר דברים, שהוא ספר הסיכום של משה רבנו, האם אתם שם מאמינים שמשה רבנו בעצמו כתב את התורה? ואם כן, אז איך אתם מסבירים את הפסוק שהאיש משה ענב מכל אדם? האם ייתכן שאיש שהוא כל כך צנוע יכתוב על עצמו שהוא הכי צנוע בעולם? אז לפני שאנחנו עולים לגיל הסקרן, יש עוד סקרנית ששואלת שאלה בערך על אותו נושא, תמר סלוב, והנה השאלה שלה. אוקיי, בואי נקרא. אומרת תמר, שלום, אני הנחיתי קבוצה 929 בפרדס חנה, במהלך הלימוד של ספר במדבר, וספר דברים. חשבנו על התהליך שעבר משה מאיש שלא הרגיש ביטחון לדבר, לא איש דברים אנוכי, לאדם שנשא את הנאום שמובא בספר דברים. איזה תהליך עבר משה? מי כתב את ספר דברים? משה, אלוהים, או שזאת יצירה משותפת? מה גל? אני חושבת שיש פה הרבה שאלות, אבל השאלה המטרידה באמת, איך מאיש ענב, לא איש דברים, אפילו מגמגם גם וגם, יש אומרים על מגמגם, אני חושבת שהוא באמת היה גם וגם המגמגם הזה, משום ש... אז, לא צריך לחשוב שמי שיש לו דבר מה לשאת הוא איננו ענב. לפעמים המעמד, עצם העובדה שהוא קיבל את עמדת ההנהגה, זה הביא אותו להצמיח בתוכו דבר מה שלא ידע על עצמו, לא הכיר בעצמו, משום שהמעמד חייב אותו. הוא היה צריך להנגיש את דבר האלוהים, את דבר התורה לעמו, ולכן היה צריך ללמוד מתוך עצמו ולסגל לעצמו יכולות שלא היו לו. את יודעת שאותי באמת השאלה מרתקת, כי אפילו המילולי שעומד אדם במעמד הסנה בספר שמות, ואומר על עצמו לא איש דברים. ואחר כך, כשהוא פותח את הפה סוף סוף... איזה דברים! אלה, קוראים לזה אלה הדברים אשר דיבר משה איש האלוהים. זאת אומרת, דווקא המילה הזאת לדבר, זה המקום שבו אתה מוציא לא סתם מילים, כי אפשר להגיד לומר, נכון? המילה לומר היא מילה רכה יותר. דברים זה עוצמתי יותר. עם משמעות. עכשיו נדמה לי שכשאני מחבר את זה אל ספר דברים, שזה תורת משה, זה דברי משה אל העם, אני מזהה את האיש הזה, שהוא איש שבאמת עומד בהר האלוהים ממטה בידו, ואומר, אין לי כלום. שואל אותו אלוהים, תגיד, מה יש לך ביד? אומר לו, מטה. הוא אומר, בסדר, קח את המטה שבידך, ודרך המטה אתה תפעל, יש תודעה. והתודעה של משה היא תודעה במובן של ענב, שהוא אומר, עזוב, זה לא אני. במובן הכי עמוק של המילה... אני שליח. כן, תודעת שליח. תודעת שליח. תודעת שליח. והתודעה הזאת מייצרת את הרגע של סיפה של ארץ ישראל, שהוא עומד ממש על סף הארץ, ואז הוא אומר, אם אני לא אומר להם עכשיו את הדברים שלי, זה לא ייכנס להם. תראה, אם אנחנו גם מסתכלים על מנהיגי השעה, אנחנו שומעים לא פעם שמנהיגים משנים דרך, סוטים אפילו אל הדרך שמים, לא הייתי אומרת סוטים, אלא משנים מסלול מימין לשמאל ומשמאל ימינה, בדרך כלל זה קורה מימין לשמאל, אני חייבת להודות ככה ההיסטוריה מראה, אבל כמו שאומר מרבה לומר גם איתן הבר לצטט, הוא אומר, כשיושבים על הכיסא הזה, כיסא ראש הממשלה, ומבינים את מלוא גודל האחריות, לא רק את הכוח ואת המעמד, אלא האחריות שמגיעה עם הכוח והמעמד, רואים דברים אחרת, נולדים מתוכך דברים אחרת, שמחייבים אותך לפעול, אולי לא באופן שהיה לך טבעי, לפני שהיית מנהיג, שליח ציבור. את
יודעת, אני, אולי בהמשך לדברים שלך, אני פתאום רואה מול העיניים תמונה כזאת. הרי משה מוביל את העם, ואז הוא יודע שהוא לא חוצה את הירדן, הוא נשאר על הר נבו. ואז הוא אומר, מה יהיה? אני חייב להטמיע אותי בהם. אם אני לא נכנס, אז הדברים שלי ייכנסו. ואז פתאום יש לנו תורת משה, ואנחנו לא מכניסים את משה האיש, אבל אנחנו מכניסים לארץ את התורה של משה האיש. וכל ההיסטוריה שלנו... אז מה שאתה אומר זה שאולי הוא לא היה בפרקטיקה של לבנות את הפרקטיות של לבנות חברה, אבל הוא כן היה שם כדי לכונן את דמותה. נכון. כדי להטביע את דמותה, לעצב את עמוד השדרה שילך לאורך השנים. זאת אומרת, בסוף הוא נכנס לארץ. כן, בדיוק. תורתו נכנסה על הארץ. מה יותר מזה? מה יש לאדם חוץ מתורתו? תורתו, הווייתו, משמעותו. נכון, הוא נכנס אל הארץ. הביולוגיה בסוף מתקלה. כי מקרה האדם, מקרה הבהמה, מקרה אחד יקרה לכולם, אומר קהלת. אבל משה משאיר תורה, ותורה היא מותר האדם מן הבהמה. ולא, לאיש, הוא לא איש דברים, הדברים שלו קיבלו נצח. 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 יאללה. אז נעבור לשואלת השנייה, ליאת איבגי, וגם נויה סגיב, מאותה קבוצה, נעבור... אז את מי אנחנו קוראים? את נויה, אני קורא את נויה? אז בוא נראה קודם את ליאת, איבגי. יאללה. בקבוצה הלומדת באשקלון נשאלה שאלה לגבי ספר דברים. המעשים אשר מתוארים בספר מהווים חזרה על מה שכבר קרה בספר שמות במדבר. הרי ידוע שהתורה מקצרת ואינה מרבה להאריך. איך זה שספר שלם... מהווה חזרה. קודם כל, זה לא באמת מדויק, אבל אמרנו גם את נויה, אז אולי נראה אותה לפני התשובה. אז הנה נויה. בוא נראה גם נויה. משה מספר סיפור אחד בספר דברים על הנדודים במדבר, אבל בספר במדבר מסופר סיפור אחר. זה בעצם אותה שאלה בדיוק. הבדלים לדוגמה בסיפור מרגלים, סיבות לכך שמשה לא נכנס לארץ. איך אתם, גל, אני, מסבירים את ההבדלים האלה בתוך התורה עצמה? בעצם, את יודעת, זאת אחת השאלות העתיקות ביותר שנשאלו בתלמוד, נשאלו בימי הביניים, נשאלו בעת החדשה, נשאלו במחקר האקדמי. מה קשר הסתירות בתוך המקרא עצמו? עכשיו... אתה יודע מה, זה מאוד מתחבר למה שאמרנו. אם משה רצה להכניס את הנרטיב, לשגר את הנרטיב אל ארץ ישראל, אל הארץ שלכאורה לא ידע, אבל את העם הוא ידע, הוא חונן את ה... הוא הצית את, את ראשיתה של החברה הזו. ואם הוא רוצה להעביר ולמסד את הנרטיב, הוא היה צריך לשלוח את זה עם סיפור. יפה. עם סיפור שיש לו קונטקסט, הקשר, ונרטיב אנחנו יודעים, החשיבות שלו זה לא רק העבר, איך שמספרים את העבר, אלא התפקיד שלו, באופן שבו הוא מספר את העבר, לכונן את ההווה, ובוודאי להשליך על העתיד. את יודעת שזה נורא יפה, אני חושב. קודם כל, אני... אנחנו אמורים להתקוטט, אני חושב. למה? כאילו, לחשוב ביחד. לא יודע, בסיפור הישראלי מושיבים שניים, כאילו, אם מייצג דבר, הוא מייצג דבר, לכו, פייט, כאילו. והאמת שאפשר גם אחרת, אפשר גם להקשיב אחד לשני. ואמרת, זאת אומרת, הקשבתי לך ואני אומר, נרטיב, אחלה מילה בהקשר של תורת משה. כלומר, אני אומר, עם הכיפה שעל ראשי ועם כל האמונה, הרי אנחנו מאמינים, האנשים המקוטלגים בתוך אמונה, דתי, תורה מן השמיים. תורה מן השמיים אומרת שאתה מאמין, בלי שום הוכחה מדעית, בלי שום הסבר, שיש איזה רגע מכונן בתולדות האומה שניתנה תורה למשה. עכשיו, מה היא מכילה התורה הזאת? את מעמד עשרת הדיברות ואת כל חוקי התורה ואת כל ההיסטוריה, הכל. אבל בתוך עולם האמונה יש את הספר הזה שנקרא תורת משה. ואין שום סתירה פנימית לאדם מאמין בתורה מן השמיים לומר נרטיב. כלומר, התשובה שאת אומרת לי, משה... מכונן או שורט או צורב את הנרטיב בשביל עם שייכנס לארץ, הוא אומר, אני עכשיו מספר לכם את הסיפור בעיניים שלי, תורת משה. אני לא אומר לכם שזה מה שהיה, אני לא מספר לכם היסטוריה, אני מספר את ההיסטוריה. ומה, כן, וגם מה אנחנו רוצים לקחת? אנחנו הרי יודעים שיש כמה דרכים לספר היסטוריה. יש אירועים או... עובדות, אבל יש נקודות מבט, או יש דרכים לספר את הסיפור. גם כאן, כשהוקמה מדינת ישראל, הייתה דרך לספר את השואה, אבל היו עוד דרכים לספר את השואה. והיו עדויות שנכנסו ונקרחו בתוך הסיפור, והיו כאלה שנשארו בחוץ. ולפעמים, מה שנשאר מחוץ לסיפור הוא לא פחות חשוב. את יודעת שזה נורא נורא מעניין, דווקא לפרקים אחרים של התנ"ך, שהם בוודאי מעשה ידי אדם, שפתאום אנחנו מגלים ממצאים ארכיאולוגיים, שמלמדים פרקים שהיו ואינם בתנ"ך.
דברים ממש היסטוריים שלנו. יש לנו על אחאב מלך ישראל, שהיה לו צבא ענק, לפי מה? לפי כתובות של אשור. אבל בתנ״ך זה לא כתוב. בקיצור, הקטע הזה של מה היה ומה מספרים, שני עולמות שהם בסדר, אנחנו חיים טוב עם נרטיב. ובואי נמשיך, אני אומר לשואלים אותנו... אבל לא צריך לפקפק בנרטיב, הנרטיב הוא חשוב. אני אומר לשואלות שלנו, בקבוצות השונות, אני אומר, זה בסדר. כאילו, תחיה את הנרטיב, אבל תלך איתו, כי הנרטיב מבקש לצרוב אותך. נכון, וכשאומרים, מדברים על מיסוד הזיכרון, מה זה אומר למסד זיכרון? למה אני צריך לזכור, זכור? למה? למה אני לוקח איתי את הזיכרון הזה? כי הוא זה שמנחה את המהלכים שלי בתוך העולם, סך הכל המאוד מאוד כאוטי. הוא זה שמסדיר את היחסים בין בני אדם, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, לבין עצמו, משפחתו. לשם כך אנחנו מצווים לזכור, מבחינתי. אז בואי ניתן צ'אנס לעוד שאלה. Yeah. אז מעכשיו, ריקי יונה, שאלה השלישית. ריקי יונה, מה היא שואלת? הקורס שלנו משלב, מעניין, בין הגן התנכי ביער רמות, היית שם פעם? היו גן, כן. מדהים. כן. אז היא משלבת בין הגן התנכי ביער רמות ותוכנית 929. זאת אומרת, הם מטמיעים את הלימוד בשטח, ביער התנך. בהתייחס, עכשיו היא שואלת כך. יש פעילות מקסימות בשטח. שווה ללכת לטייל עם ילדים, אגב. יש לך נכדים כבר, נכון? שכונת הרמות, אני עם הנכדים. הילדים שלך כבר, זה מאחורי. הילדים לא לוקחים אותי. בהתייחס לחוק המקראי, החטא ועונשו, בסדר, כאילו יש יחס של החטא ועונשו, נשאלת השאלה, האם עונשו של משה פרופורציונלי לחטאו? את יודעת שזאת השאלה, שכאן מוצאים טישו, ואומרים, אוי משה, ישר מוצאים את רחל המשוררת, ואומרים, איש הוא נבו. והוא נבו לא. נכון, איש הוא נבו לא. ישר כל אחד בוכים, הנבו לא. למה משה לא נכנס? בדיוק, אבל אתה יודע מה? יש עוד איך להסתכל על זה. בכלל, כל הסיפור של החטא ועונשו, שחטא ועונש זה דברים מאוד מאוד מורכבים. ואני לא חושבת שזה סיפור על חטא ועונש. אני לא מסתכלת על זה בכלל באופן הזה. אני חושבת שהיה לו תפקיד למשה. ואני חושבת שדווקא, יכול להיות שדווקא משום שהוא ידע שפיזית הוא לא ימשיך ללוות את העם, הוא נדרש לעשות את הדבר הזה של לכונן את הנרטיב, את הבשורה, את הסיפור, את הניצנים של דמותה של ארץ שתיבנה בתוך האזור הגיאוגרפי הזה. והדבר השני, אני חושבת שזה יותר, אני חושבת שהיה מבחן של אמונה שהוא לא עמד בו, הוא לא שמח על זה שהדברים התרחשו, והוא לקח את המטה והיקה בסלע, למרות שאמרו לו דבר אליו. ובזאת אולי הוא קשל באמונה הזאת, אבל זה, מה זה קשל? זה לא כישלון שצריך היה להניש אותו כדי שהוא יסבול, אלא הכישלון הזה הוכיח את זה שהוא התאים למשימה אחת ואיננו מתאים למשימה השנייה. תשמעי, אין לנו ים של זמן, אבל אני חייב להגיד שאת אומרת פה, נהוג להגיד בשפה המגזרית שלנו, ברוך שכיוונת. ברוך שכיוונת, זאת אומרת שהתובנה או התבונה שלך התכווננה לתבונות של דורות קודמים. היה איש אחד שקראו לו רבי יצחק מאיר, שהוא היה המייסד של חסידות גור, תלמיד של הרבי מקוצק, איש מדהים. בכלל חסידות גור היא סיפור. והאיש הזה כתב, לא בעצם, הוא לא כתב כלום, הוא דיבר. הנכד שלו אסף את התורות שלו, ולספר שהוא כותב, הנכד, קוראים שפת אמת, שזה ספר יסוד בחסידות, ממש יסוד. הוא כתוב במילה בסלע, ממש, בקצר צרה. וכשהוא מגיע לסיפור של משה, החטא ועונשו, הוא ממש אומר, אני לא אגיד מילה במילה, אבל הוא אומר את הדבר הבא. הוא אומר, תראה, המטה של משה, שאיתו הוא יוצא לדרך, ואיתו הוא פועל את כל הניסים ומחולל את כל התופעות הפלאיות, הוא מתאים לדור של עבדים שיצאו ממצרים, שהם נתונים בידי משה, הם לא מסוגלים להניע את עצמם, אין להם אוטונומיה, אין להם ריבונות, אין להם עצמאות, עם תלוי, עם כזה באמת, ומשה מתה. משה מתה, והמכה היא כוח של הנס, כוח של הדרמה. כשמגיע שנת ה-40 למדבר, אומר האלוהים למשה, קח את המתה אשר בידך, ולך הקל את העם, המטה בידך, אל תשתמש בו. לך דבר. זאת אומרת, אתה כבר לא צריך את זה. תצמיח בתוכה את הכוח בהם, לדבר בהם, בדיוק. בהם כוח אחר. משה
אומר אותו רבי יצחק מאיר, אומר, משה לא היה מסוגל. משה הוא מנהיג לדור של יוצאי מצרים. לדור המדבר. משה הוא כזה איש אלוהים, שההנהגה שלו היא תמיד הנהגת מטה. ולכן, בדיוק כמו שאת אומרת, לא חטא ועונשו, אלא ניסוי ותשובה. אומר, ניסיתי אותך, אומר אלוהים. ניסיתי לראות האם אתה יכול להניג אחרת. אתה לא יכול להניג אחרת. אז אנחנו לוקחים עכשיו את יהושע. יהושע זה לא משה. יהושע זה משהו אחר. אני עושה ספוילר עכשיו לשבוע. אנחנו מתחילים ספר יהושע. וכשאני קורא ספר יהושע, אני אתן רק תמונה אחת לדוגמה. יש את המלחמה שנלחמים בעי. לא משנה, פרק ה' ו'. ואז רואים את יהושע, לוקח כידון, שזה כלי מלחמה, ומניף אותו בידו. וכל המלחמה הוא עם הכידון למעלה. ואתה מת על התמונה הזאת, כי אתה רואה מול העיניים את משה במלחמת עמלק, ומשה אומר, לוקח את מטה האלוהים בידו ומניף את המטה למעלה. אצל יהושע אין מטה, יש כידון, כי הוא לוחם, הוא איש צבא, הוא קרקע. ואז אתה מבין את כל ההבדל. אתה מבין שכשצולחים את הירדן, הניסים הולכים אחורה, הניסים הולכים אחורה, ארון ברית האלוהים הולך אחורה, ואנשים החלוצים הולכים קדימה. אנחנו מתהפכים, ומשה לא יכול להיכנס. אז אולי זה הפער בין הגות ובין... אבל משה זה לא רק הגות. ובין אידיאלים, ובין לסמן, ובין לשאוף, ובין מהלך כזה, לבין לחיות, ובין לשמר את הקיים. נדמה לי שעכשיו, אחרי כמעט 70 שנות, ממלכתנו קיימת, ונדמה לי שאחרי דור המייסדים של מדינת ישראל, בדיוק אנחנו בשעה הזאת, האם אנחנו יכולים לתחזק את הממלכה הזאת שהוקמה? אני חייב להגיד, הייתי פה לקראת סיום התורה של 929, התארחתי בקיבוץ עין חרוד מאוחד. 94 שנות קיבוץ, 94, הם חגגו שבוע שעבר י' ח' באלול, יום הולדת, ולכבוד יום הולדת חוג 929, יש להם רציפות של לימוד תנ"ך בקיבוץ עין חרוד מאוחד, והם דיברו באמת על המעבר הזה מדור המייסדים, 35 אנשים שיסדו קיבוץ עם אידאות, ופתאום עכשיו משהו אחר, אותו ספר, יש פרויקטורים, ויש מתחזקים, ויש מנכ"לים, אין מה לעשות, זה שני עולמות אחרים, אנחנו שוב ושוב חוזרים על זה. אז הנה נעבור לשאלה הרביעית, גידי יהושע. שלום לגל, שלום לרב בני, קודם כל המון תודה על ההזדמנות ביחד ללמוד, זה כיף גדול ללמוד אתם דברים ככה. השאלה שלי עוסקת בנאום האחרון של משה, ובתחושה שאולי יש שם איזשהו פחד בנאום האחרון שלו, שזה עם שעודיין לא עם באמת, והוא מנסה להיות עם, והוא לא בטוח ביכולת שלו ובאמת בטוח באמונה שלו, שהוא מסוגל אחר כך להפוך לריבון ולהפוך לעם ולכבוש את הארץ ולנהל שם ממלכה אמיתית. האם... אתם גם מרגישים ככה. תודה. אז בעצם מה שגידי יהושע שואל, משהו יש, האם עם יכול להפוך לריבון? עם נבד יכול להפוך לריבון. זה לא אותו DNA, וגם זה לא אותו מנהיג. העם פתאום עם מנהיג חדש, עם משימה חדשה, עם מטרה חדשה. איך עושים את המעבר הזה? את זוכרת את ביאליק במתי מדבר, כשממש הפואמה הגדולה, הוא אומר, פתע פתאום יתעורר עם איזוז וגיבור, עם גיבור מלחמה. הוא אומר במתי מדבר שדור שיצא ממצרים יש לו DNA של עבד. DNA של עבד לעולם לא יהיה ריבון, לעולם לא. היה צריך להרוג ממש את דור היוצאי מצרים, 40 שנות מדבר, זה נועד להחליף את הדור. ואז יגיד ביאליק, דור אחרון לשיעבוד וראשון לגאולה. הדור שיכנס לארץ זה דור שלא היה עבד. אי אפשר להיכנס עם נשמה או עם נפש של עבד לריבונות. אומר מיכה גודמן בספר שלו, הנאום האחרון של משה, כל הנאום של משה זה הפחד איך תהיו בתור ריבונים. אתם אלופי העולם בלהיות מיעוטים. אתם יודעים להיות עבדים, אתם להיות מסכנים, סובייבר, שורדים. איך אתם תהיו? האם אתם תהיו באמת עם אנשים עם מוסר, עם אתיקה? האם הגר שגר בתוככם יזכה לקבלת פנים כמותכם? האם אתם תדעו מה זה שוויון ערך אדם? האם אתם תדעו מה זה את כל קדושת החיים? האם אתם תהיו בני אדם שולטים ריבונים? או שאתם תהיו נוגסים כמו המצרים שנגסו אתכם? זאת שאלה כל כך עמוקה וכל כך רלוונטית לשעה שלנו. סבתי שהלכה, האהובה, סבתא חנה, שהלכה לעולמה לפני 7 חודשים, אמרה לי ככה לקראת הסוף, הייתה לה מן התבונה הזאת של מי שהקפידה להישאר בתוך המחנה, אבל עדיין על איזה מבט על כזה, להביט מהצד ולנתח, והיא אמרה, כנראה שאנחנו היהודים לא ממש יודעים להיות רוב.
ויכול להיות שזאת משימה שאנחנו שוב ושוב נדרשים למבחן הזה, לא תמיד עומדים בו בהצלחה, וזאת שאלה האם בית שלישי יזכה לתקופה למעבר ל-70 שנות מלכות כדי להתבגר עד שידע להיות עדיין רוב, עדיין המחזיק בכוח, להיפרד מהנרטיב של מיעוט או של נווד נרדף, ולקחת את מלוא האחריות של רוב חזק וגיבור. אז אני אוסיף לסבתא חנה, זיכרונה לברכה, את המילה עוד, שאנחנו עוד לא יודעים. עוד לא. נכון. אנחנו לומדים, אנחנו לומדים את זה. זה פעם ראשונה... אתה איש אמונה. פעם ראשונה, תחשבי, זה לא צחוק. בית שני לא היינו ריבונים, חוץ מאפיזודה של חשמונאים. בית ראשון, בימי יושיהו, איבדנו את הריבונות. זאת אומרת, אנחנו מדברים עכשיו על 2,600 שנה שלא היינו ריבונים. אין לנו את זה ב-DNA, אין לנו את זה בדפוס ההתנהגות. כל ההתנהגות היהודית שלנו של משנה ותלמוד וימי ביניים, אנחנו מיעוט נרדף שיש לו התנהגות של מיעוט, של העלמות מס ושל קריצת עין ושל לעקוף את השלטון ושל קומבינות ושל אח שלי ושל קהילות, אוטונומיה בתוך הקהילות, המון חסד, המון חמלה, אבל בלי צדק, צדקה בלי צדק. ופתאום בא ספר דברים ואומר, דיר בלק, אני נותן לכם מפתחות, אתם הולכים להיות הנהג. אתם הולכים להיות הנהג של הדבר הענק הזה, הריבונות בידיים שלכם, האחריות בידיים שלכם. הלוואי, הלוואי, אומר משה. סעו לשלום, תצליחו. אנחנו נשאל, גם תכף אנחנו נעלה את חגית פוקס, שאלה שהיא שואלת, אבל השאלה היא באמת לגבי אהבה. מצווה עם ישראל לאהוב, הנה, תכף היא שואלת, אנחנו כבר מעלים את השאלה שלה, הצוות האולפן שלנו, כדי שנשאל אותה כלשונה, היא שואלת על אהבה, אבל זה כל כך קטן. אני אקרא, אני עושה תרגילים. ערב טוב, השנה הנחיתי בית מדרש בירושלים, עם מיזם 929, בהיברו יונן קולג', היברו יונן קולג' של התנועה הרפורמית. למדנו וסיירנו בעקבות ספר ויקרא ובמדבר. אחת השאלות שעלתה כבר בספר ויקרא, מהדדת גם בספר דברים, היא השאלה כל כך בנאלית והכל כך עמוקה. מה זאת אהבה? ביאליק אמרנו, נכון? איך אפשר לצוות על אהבה? זו שאלה אחרת. מה זאת אהבה? זו שאלה אחת. איך אפשר לצוות? זו שאלה השנייה. בויקרא הצטווינו על אהבת הרע, שזאת אהבה אנושית ואהבת לרעך כמוך. אולי עוד ניתן להבין, אך איך אפשר ניתן לצוות על אהבת השם, שהוא מופשט, כפי שמצווה אותנו ספר דברים, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך, ואני מוסיף ובכל מעודיך. זאת שאלה כל כך קשה וכל כך מטרידה. איך מתמודדים איתה? האמת היא קשה, אבל היא לא מטרידה. אותי מטרידה. בגלל שהנוכחות של אלוהים הוא עולם של אמונה. או שהוא קיים או שלא. אני לא מאמין בקטע הזה של הוכחה מדעית לנוכחותו של האלוהים. אני לא יכול להגיד, אני כופר בזה, אבל כשהרמב"ם מדבר על האמונה, יש לו ספר הדעות. ספר הדעות זה ספר הקוגניציה, ספר המדע, כך זה נקרא. בתוך ספר המדע, אומר הרמב״ם, אתה אמור להאמין, לידע שיש בורא. זאת אומרת, האמונה היא נמצאת כאן או לא נמצאת כאן. אתה תסלח לי ואני רגע יורדת. יורדת אל העם. העם שם. זה העם שם. אני לוקחת את זה לעולמות שלי ואני אומרת, יש נטייה על היצור האנושי להיות גזען. עכשיו, אם אני מצווה לאהוב את האחר, שאיננו אני, שאיננו שכמותי, אהבתי, ואהבת לרעך כמוך, לא בכך הרעך שהוא בדיוק כמותך, אז זה אומר שאת הדבר הזה שלי, שנרתע ממי ששונה ממני, אני צריכה להכיר בגזענית הקטנה שבתוכי, כדי להימנע מלהכיל פרקטיקות גזעניות, פעולות שעושות עוול לאחר שניצב מולי. ובשבילי זאת אהבה, לראות את הסובייקט אחר שהוא איננו אני עולה. את מינימליסטית. זאת אומרת, מה שאת אומרת, אל תפגע בו, נכון? לא אל תפגע בו, תלמד אותו, תראה אותו, תכיר בו, תקשיב לו, תראה אותו. מהרגע שאתה רואה אדם, צומחת לאהבה מראש. אבל כשאתה נאטם בגלל אינסטינקטים להישאר, בגלל הטבע האנושי להישאר עם שכמותך ולהיות ערב לשכמותך, אני חושבת שהציווי הזה נועד להכריח אותנו להתגבר
על המכשול הזה? אני חושב טיפה אחרת. אני חושב שאהבה... אז הנה למחלוקת. לא, זה ברור. אני חושב שרעך בהגדרה זה שניים. לא יכול להיות רע אם זה לא אחד ועוד אחד. נכון? שניים יוצרים רעות. אהבה זה אחד. אהבה זה דבקות. רעות ודבקות זה לא אותו דבר. כשזוג אוהב, הם מתאחדים. הם מתאחדים בגוף, מתאחדים בנפש, הם הופכים להיות בשפת הזוהר, רוחין ברוחין, כאילו הופכים להיות איזו יחידה אחת, זאת אהבה. אהבה היא כלולות, אהבה היא כליל. וכשאתה אומר, ואהבת לרעך כמוך, אתה אומר, תבין לעומק שצלם אלוהים שבך נמצא בו. אבל זה בדיוק מייצר, אותו דבר שאני אומרת. אבל אז אתה מייצר את האחד. כשאת אומרת, לא, אני לא, אבל מכיר... אני אומרת לך, מה זה הציווי? אי אפשר לצוות אהבה, אבל הציווי אני... המקום שלו הוא תביעה. הוא, ציווי הוא תביעה, והוא תובע ממך לאהוב. אבל איך תאהב? אתה תאהב אם אתה תתגבר על נטיותיך להתרחק. זה כמו שאומרים, תשפוט לקו זכות. תשפוט אותו לקו זכות. תראה גם במי שעשה לך עוול, או מי שפגע בך, תשפוט אותו, תראה את הזכות שבו, את הטוב שבו. זה מפרק את מה ששלילי ואת מה שרע. אפילו בו, במעוול, בפוגע, זה זורע בו את הטוב. מעצם זה שראית. אתה יודע, לאינדיאנים יש מנהג כזה. אינדיאני לעולם לא יאמר לילד שלו מה לא בסדר אצלו. הוא לא במשימת תיקון הילד. הוא לא אומר לו אף פעם מה רע בו. הוא יגיד לו רק מה טוב בו. כי הוא מצמיח ונותן לטוב לתפוס ולמלא מקום ומרחב. וואי, כמה היינו חוסכים מעצמנו, אתם, היינו מסוגלים להגיד למישהו, בוא'נה, אתה ממש טוב. אני חושב שיש פה באמת, ואהבת זה, גם ואהבת את השם, וגם ואהבת לרעך, יש פה איזה ניסיון לייצר את האני שלי יותר גדול. זאת אומרת, זה לצמצם אותי. זה להגיד, אני לא הכל, אני חלק. ויש עוד חלק, ואז אתה גדול יותר. אז זה גם זה, זה המון המון פרשנויות למהי אהבה. אתה יודע, אם אני חוזרת לסבתא שלי, סבתא חנה, היא לא הרשתה, כמו האינדיאנים, היא לא הרשתה לומר מרה. ואני הייתי שובבה, זה אם אני רוצה לעדן את אירועי ילדותי הלא חינניים. והיא כל הזמן, אני חושבת שהמבט שלה אליי, אפשר לטוב שבי לתפוס באמת יותר מקום. וגם, אתה יודע, בתיאוריות של צדק מאחה, אז מדברים על זה שמי הם אלה שניתן לשקם אותם. אלה שניתן לשקם אותם זה אלה שהיה להם סבתא חנה כזאת. מישהו שראה בהם את הטוב. כלומר, מישהו שאהב אותם באופן שאינו תלוי בדבר. שמי גל, את מסביבת סיכון גבוה מקודם, חשדתי בך בחסידות גור, עכשיו אני מלביש אותך ישר על ברסלב. כאילו, זה רבי נחמה. אז אתה יודע מה, אולי... זה רבי נחמה. אבל אולי הקטגוריות הממיינות, אולי צריך קצת לפתוח אותם. לערבב אותם. כן, הגיע הזמן להתערבב, אנחנו בסך הכל לא רק. יאללה, אנחנו כמו משה, מגמגמים גם וגם. את התורה של סבתא חנה שלך, אומר רבי נחמן על הפסוק בתהילים, אשירה לאדוני בחיי, אז אמרה לאלוהי בעודי. הוא אומר כל כך יפה, הוא אומר, כל אדם יש לו חיות, יש לו את נקודת הטוב, יש לו עוד. הוא אומר, במקום להתבחבש ברע, הוא אומר, קח את הטוב, תצמיח אותו, אשירה להשם בחיי, בנקודת החיות שלי. ואז, אז אמרה לו, בעודי, קח את הטוב, ואז יהיה ערב עליו שיחית, זה הכל נהיה מתוק. סבתא שלך מדברת על דבש, הנה הדבש של סבתא אצל רבי נחמן. קסם, אתה רואה איך האינדיאנים מתכתבים עם ברסלב, מתכתבים איתנו פה באולפן. ואנחנו יוצאים לספר יהושע. גמרנו עכשיו לא את... לא פשוט ה... יהיה נפלא, לנו. נפלא, ספר נפלא. לא אל פשוט. תפחדו מהכיבוש. אני מפחדת. לא, אשרי אדם אני מפחד. אני מפחדת, תוביל אותי, תראה לי. בדבש, בדבש. אז תראה, ברור, לא עם חומץ. לצוד יוצאים עם דבש, לא עם חומץ. גם את זה אמרה סבתא חנה. אולי צריך, הגיע הזמן לכתוב גם את החסידות שלה, את התורה שלה. יאללה. אולי זהו. אז נראה שעזר לנו הזמן. יש עוד המון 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 נושאים שלא נגענו בהם, וגם אלה שנגענו זה על קצה המזלג, אבל אין כמו לסיים עם אהבה. תודה לך, הרב. בני. תודה גל, תודה לסבתא חנה, לרבי נחמן, לרבי מגור, לכל התורה, למשה רבנו, לכם הקבוצות. ואתם, אתם הקבוצות, אתם הקבוצות היקרות שיושבות ולומדות, וכמו שאומרים, אין הריב מפסיק את הלימוד, אז אם נמשיך ללמוד, אולי נפסיק לריב. תודה רבה. תודה.